הנה הם נכנסים כולם בקצב עם כל הגונג להקת האקרובטים של אבא וונג האב מרים בפה כיסא קבוע כמו אלמות וכל בניו יקימו פירמידה בלטימות עוד לא הספקנו להבין מה פה הולך ופתאום הם זינקו כמו מקפיץ והופ כפו דום אחד עומד אחד יושב כמו גג על יסוד איך הם עומדים ולא נופלים זה סוד ואיזה סוד